היום הגענו לשפל מדרגה בו האדם הורס ומשחית את כל הבא לידיו. כורת עצים לייצור ניירות בכלל ונייר טואלט בפרט. כורתים עצים לנגרות וכלי בית. כורתים עצים לפחמים. הורגים חיות לאכילה, מאות מיליוני חיות בשנה. גוזלים מהעופות את הביצים שלהם ומהפרות את החלב שלהם ומהדבורים את הדבש שלהם, וכל זאת כשיש פתרונות ירוקים יותר בתעשייה. במקום לקנח את האף בנייר טואלט, ניתן להשתמש בממחטות בד ולחבס אותם כל פעם מחדש, ולניקיון מאחורה ניתן להשתמש בבידה או בצינור של מקלחת אם הוא זמין. במקום עצים לנגרות ניתן להשתמש באלומיניום או בנרוסטה. במקום פחמים ניתן להשתמש בקיריים חשמליות. במקום לרצוח חיות או לגזול אותם, ניתן להיות טבעוניים או פירותניים. אז אני שואל אתכם, אנשים שהם עדיין חושבים שתפקיד האדם בעולם הוא להגיע לכאן ובאופן זמני לחלות ולהשחית את כל הבא לידיו, אז אחרי כל החורבן הזה שהם יצרו, הם מצפים לקבל גן עדן בעולם הבא. זה נשמע לכם הגיוני להיוולד כאן, לחלות, להשחית ואז לקבל גן עדן בעולם אחר? מי שלא יודע, העולם הבא הוא עולם שלא ניתן לחוות אותו בחושים שלנו, ורק לאחר המוות לכאורה מגיעים אליו. אנשים שחוו מוות קליני מתארים את העולם הבא באופן שונה מאחד לאחד. נוצרים ראו שם את ישו, מוסלמים ראו את מוחמד, ויהודים ראו אור גדול. כל אחד חווה עולם הבא באופן שונה, מה שמעלה שאלה וטענה כאחד, הרי אם יש עולם הבא הוא אמור להיות אותו דבר ולא משנה באיזה דת אתה, וזה לכשעצמו מוכיח שסיפור העולם הבא הוא שטות אחת גדולה. אבל למעשה יש הסבר הגיוני יותר לכל סיפור המוות קליני שאנשים חוו. ההסבר הוא שעל ידי חומרים כימיים ניתן לגרום לחוויות מוזרות, וביניהם חוויה שנקראת הזיה, בה ההזוי רואה או שומע דברים לא מציאותיים, מה שיכול להסביר את התופעה בה אנשים חוו את מה שהם מאמינים בו. שלא נדבר על דמיון מודרך, תהליך בו האדם נמצא במצב הקשבה תוך כדי שהוא רדום, ואז מדריכים אותו בדמיון מודרך לחוות מה שמספרים לו שהוא חווה, כמו בחלום. יש לא מעט טכניקות שיכלו להוביל לחוויה המסתורית הזאת של מוות קליני, ובכל מקרה אין בין החוויה הזו לבין המציאות מאומה. העולם הבא נחשב בגדר אמונה, וכמו כל אמונה מדובר בדבר שלא ניתן להוכיח את קיומו. אבל מצד שני ניתן לדעת בידיעה ברורה שחוץ מהעולם הזה אין לנו עוד עולם להיות בו. יכולתי לפרט עוד על כך שחיים אחרי המוות זהו פרדוקס, כיוון שמדובר בשתי הפכים. חיים ומוות הם שתי הפכים, ושתפקיד המוות הוא להפסיק את החיים של המומת ולא להמשיך אותם, ושאישיות ללא גוף אין לה ייעוד ותכלית, ולכן ברור שאישיות לבד שקוראים לה נשמה היא לא נשארת אחרי המוות, כמו סוללה שכשנגמר האנרגיה שלה היא לא משוטטת באוויר לאחר מכן. אבל בכל מקרה, אם נחזור לפרדוקס גן עדן, הפרדוקס הוא שאנשים משחיתים ורוסים את כל העולם ואת הסביבה ואת החיות, ומה הם מצפים? הם מצפים שהם יקבלו גן עדן על כך. בואו נפעל למען איכות הסביבה וטובת בעלי החיים, וכך נהפוך את העולם לגן עדן אמיתי, מתוך חיים של שלום, חמלה ואכפתיות. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. אם אהבתם תנו לייק, ועדו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.